929, מושג ישראלי מפרק התנ״ך היומי. מגיש, קובי עוז. כתב, דותן ארד. זכריה, פרק ה'. מה שהוא רע מתבשל בסיר. איך אומרים רשע בנקבה? רשעה וגם מרשעת. תואר זה משמש במקורות תואר קבוע לאימפריה הרומית, מלכות הרשעה. וגם ושתי המלכה מכונה בתלמוד ושתי הרשעה. אבל בעברית של יהודי תימן, ההגייה אחרת. מלכות הרשעה ובשתי הרשעה. אפשר אולי להביא סיוע להגייה התימנית מפרקנו. זכריה רואה מראה משונה, איפה, כלי גדול, עם מכסה עופרת, ובתוכו יושבת אישה. המלאך מסביר לו את פשר המראה. ויאמר, זאת הרשעה. לרוב מפרשים כי רשעה כאן הוא שם עצם מופשט שמשמעו רוע, כמו בלשון התפילה, וכל הרשעה כעשן תכלה. אבל אפשר לפרש שהמלאך התכוון בסך הכל לומר לזכריה, הנה המרשעת.